סיגל ואודליה וסמירה. ולאודליה יש סיפור מאוד מאוד מעניין. אבא של אודליה, שלמה, זיכרונו לברכה, אשתו הייתה במחלקה של בעלי בבית חולים בגדרה. ונוצר קשר מאוד חזק עם אבא של אודליה, ונהיה חבר בן בית. ובשלב מסוים הייתה לו חברה, ופעם נתקענו ולא הייתה לנו בייביסיטר לילדים, ורצינו לצאת לאיזה אירוע. מה נעשה? המציל שלנו זה היה שלמה וגם החברה שלו. אני זוכרת שסיפרו לי שהם נהנו עם הילדים, ופתאום הם נרדמו, רק הבן כנראה נשאר ככה ער, ואז אומרת לי החברה שלו, רציתי לחפש איך מכבים את הטלוויזיה, ופתאום הילד לקח את השלט, ובום עשרה ככה, אז זה נשאר ככה חרוט בראש שלי. עוד סיפור, צפרה, זיכרונה לברכה, שהייתה תושבת בגדרה, והייתה מזכירה ראשית של בית החולים. היא רומניה, ונוצר קשר מאוד חזק איתה. ואני זוכרת שהייתה אומרת, תשנגורי. לא הבנתי מה זה התשנגורי, אבל בקיצור זה משהו לא כל כך טוב, שאמרה לי מישהו בצחוק כזה. צפרה, זיכרונה לברכה, חלתה במחלה מאוד קשה, והיינו ידידים מאוד טובים. ובשלב מסוים המנהל של בית החולים אמר לה, עכשיו את יוצאת לבית חולים קפלן. וצפרה הלכה, והיה לה שבוע ימים לקבל טיפולים. ואם היא תעבור את 7 ימים, אז היא תצא בשלום מהמחלה הזו. ובעלי באותו עת ואומר, אז התחיל לעשות חישובים שלו ואמר, אני לא אקח ביום השביעי תורנות בבית החולים. והיא התעקשה ואמרה לו, דוקטור זידן, אני רוצה שאתה תחתום על ה-X שלי, על מותי. ובעלי אמר להם לא, אני לא לוקח ביום השביעי. ומה שיצא שהיא התגברה על המחלה עוד יום אחר. ובדיוק היה תורן, והיא כל כך רצתה שיחתום על המות שלה. וזה מה שהיה. ומאז יש לנו קשר מאוד טוב עם הבן ועם הבנות שלהם. זאת אומרת שאנחנו כבני אדם, אנחנו הולכים על בני האדמה, וכל אחד לא יודע מה יקרה לו, ומאוד חשוב שאנחנו נרגיש אחד בשני מבחינת מה אנחנו לוקחים, רק את המעשים הטובים והשם הטוב. אייד נאסר שימה. אתה יודע, אחד הדברים שקרו בשבעה